שעת בוקר מוקדמת ואני בדרכי להפתעה שמכינים עבורי ליום הולדתי. באמת, אני מאוד מתרגשת. כפי שאני מבינה, אנחנו מתקרבים ליעד. אמרו לי שזה ליד שפיים. 300 מטרים. הוא אומר שזה המתחם שאליו אנחנו מיועדים להגיע. מבנים מוזרים. הסלילה של הכביש. השריקה של האבן. וטפטוף של טיפה. ונצנוץ של זהב. נראה לי שעכשיו אני בדיוק מבינה מה הולך לקרות. בשביל שעבר זה סוף המון. כנראה הולכים להטיס אותי בטרקטורון הזה. וניתור. וטפטוף. וטיפה. בואו נראה. משאית המוסר. בינתיים אני פה לבד עם יאיר. מחכה לחבר'ה. מרחוק אני מזהה את רכבו של רוני חתני גורר אחריו כנראה את הבקאי שלו שמעודי לא ראיתי, רק ידעתי שזה אחד מתחביביו. אהה, עכשיו כשאני רואה אותו שולף את את המשמו הזה, אני בוודאות יודעת שזו מתנת יום הולדתי. לעוף כמו ציפור, שהרי כולם יודעים שאני אוהבת אתגרים, ובזאת עדיין לא התנסיתי. אוכלה, מה קורה? מה, את באת לנוח? בואי, בואי תעזרי קצת. אין ברירה, למלאכה ולהמראה. אז קדימה, למרומים. הכנפיים נפרסות ומרקיעים ומאפשרים לי מפגש בין שמיים וארץ. מבט עם בוקר אל הזריחה. אל נופי מישור החוף. ושועל על הדרך. וציפור מזמרת. מימד הגובה נותן לי תחושה של התעלות. ואין יותר יפה מלראות ארבע רוחות שמיים מלמעלה. והגשם יבוא וישטוף כל כאב. אנחנו מתעופפים לנו בין פרדסים וכמעט מריחה את ניחוחות העדרים. העין אינה שבעה מהנוף ומחפשת עוד יישוב מוכר, ועד ירוק, שדות מוריקים של היישובים הזרועים מתחתיי. עכשיו, כשאנו מגביהים עוף, הנוף הנשקף מעל, צבוע בכחול של שמיים ושל ים. ומשב הרוח הנעים
משרה אווירה של רוגע. הטיסה המדהימה מתקרבת לסיומה. כי לפעמים החגיגה נגמרת. לא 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 לא. וכך נוספה לה עוד חוויה אתגרית שגורמת לי להמתין ולצפות בריגוש לחוויה הבאה בעוד שנה.